כחלק מתוך המיוחדות של הישיבה שלנו במודיעין, תלמידינו גם מתנדבים במד"א. חרטנו על דגלנו את הסלוגן תורה שמצילה חיים. מתוך המסלול הזה צמחו פרמדיקים שמשמשים ביומיום במערכת הרפואה ובמד"א. במכלול הזה של 24 ישיבות יש יותר מ-380 מתנדבים. שהסיפוק הגדול שלנו בקיום המצווה של הצלת חיים, זה עוד נותן לנו יותר כוח בלימוד התורה שלנו להבין שאנחנו עושים משהו משמעותי. אין לך דבר שעומד בפני פיקוח נפש, וכל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. מגן דוד אדום מפעיל מאות רבות של אתרים לגדיעת שרשרת ההדבקה. לצורך זה משתמש מגן דוד אדום בעשרות אלפי מתנדבים שקיימים בארגון, ובתלמידי ישיבות ההסדר, מכינות קדם צבאיות שבאו לעזור לנו, ועוד הרבה מאוד מתנדבים נוספים שהוכשרו כדוגמים, וזאת המשימה שלהם. הסבירו לנו שכרגע אנחנו נכנסים למצב של עץ הרי ליעקב. יש מצווה לסייע במאבק בנגיף. היה חשוב לי לבוא לפה ולהתנדב, כי אצלנו במכינה מאוד דוגלים במשפט של טרומבלדור. צריך גלגל, אני הגלגל. מתחילת גל הקורונה, אני מרגיש בבקרים שאני מתעורר בשליחות. שליחות למדינת ישראל, שליחות למלחמה בנגיף הקורונה. נחמד ככה לראות אזרחים בצד השני, כשלרוב אנחנו אלה שנבדקים ופתאום להגיע מהצד של הבודק, אפשר להרגיע כי אתה יודע בדיוק איך זה מרגיש. כשילדים קטנים מגיעים, לפעמים הם בוכים, לפעמים קצת הם לא רוצים לעשות בדיקות, כי אולי יש להם חוויה לא טובה מזה. אנחנו משתדלים לשמח אותם, יש לנו מדבקות כאלה של כתוב עליהם אלוף של מד"א, והכפפות שאנחנו משתמשים בהם, שאנחנו מנפחים אותם, עושים בלונים לילדים בצורה של יד. אני מאמין בזה שזה גורם לילדים יותר לסמוך עלינו ויותר להאמין בנו, ולגרום לבוא ולהיבדק בפעם הבאה בשמחה. זה שילוב של תורה עם דרך ארץ, של חינוך לערכים. והאינטראקציה המיוחדת הזאת שבין החבר'ה הצעירים, חדורי המוטיבציה, מחסנים את האנשים המבוגרים, שלפעמים חלקם אינם דוברי עברית, זה מאורע מרגש, זה מאורע מרומם. ואני יוצא בסוף היום בסיפוק, סיפוק רב, אחרי שדגמתי אנשים. צריך תמיד לראות את הערך שמעבר לזה, גם אם זה טיפה שחור לפעמים. לעשות את זה ביום-יום, זה נורא חשוב שמסתכלים על זה אחורה. ובאמצעות ההשתתפות שלהם במגן דוד אדום, אנחנו יוצרים כאן חברה אחרת לגמרי במדינת ישראל. עם אחד, חברה אחת עם אחריות הדדית וערבות זה לזה. יש פה מיליוני בדיקות של אנטיגן, יש פה יכולת של מאות אלפי בדיקות של PCR, זה חסר תקדים מבחינת היכולת של מדינת ישראל.